שמעון דנן מסובב את הכדור, הכדור חודר פנימה, וליתר ביטחון אונגור דוחק אותו עמוק בתוך הרשת. יוסי בניון מגביע, הוא פאצ'ה נוגח, הוא מכניע את רוזנברג. 1-1. אנחנו בדקה 43, חיפה ממשיכה לתקוף. זהו ז'אנו, מוצא את בז'צ'ק. והפולני, בהתק כמעט מדויק של השער הקודם, מוצא את בניון שנוגח לקרקע, פנימה, חיפה ביתון, 2-1. אנחנו בדקה 73, חיפה יוצאת להתקפה, בז'צ'ק שולח קדימה. זהו דורו. קייסי, מספר 6, ופאצ'ה נוגח את השני שלו, חיפה ביתרון 3-1. דקה לסיום, מגדילה חיפה את יתרונה. הפעם אין נבדל, שוקי נגר עוקף את רוזנברג, יש לו שער חשוף, יש לו גם שער לזכותו, חיפה מנצחת, 4-1.